השטנז, שזה מן החוקים שהגויים משיבים עלינו, וגם היצרה משיב, כי לכאורה מה רע בזה? אלא זה מן החוקים, סודות, אבל גם סודות אפשר קצת להבין. הרב קוק יש לו תיאוריה אחת בספר, מובד בספר אוצרות הראייה בית 514 ובית 98, לא להרבב את כוח הצומח וכוח החי. אבל בספרים אחרים הוא מביא תיאוריה אחרת, שזה קשור ליחס לבעלי חיים. מאמר הראייה 18-28 וכן מאמר הראייה במאמר 'אפיקים בנגב', במאמר 'טללי אורות', שגם נמצא במאמרי הראייה עמוד 62 ובמאמר 'אפיקים בנגב' שנתפס לחוד. זה קשור ליחס הכללי לבעלי חיים. גם בזה יש כמה תיאוריות. יש בספר אור נתיבתי של רב סיודה עמוד רמ"ג במאמר אחדות המציאות השלמה. אבל עכשיו אנחנו מדברים מה שהזכרנו. מה מותר כלפי בעלי חיים? גם בעלי חיים יש להם זכויות, אי אפשר סתם להתעלל. אדם הראשון לא הותר לאכול בשר, אבל כאשר ירדה האנושות היה צריך להתרכז בעיקר, לא לאכול בני אדם ולא להתפזר בעלי חיים. אבל לעתיד לבוא לא נאכל בעלי חיים, ולעתיד לבוא לא נגיע בקפיצה או בדליגה, אלא בחינוך ארוך שגנוז במצוות. אז קודם, יש גערה נסתרת בתורה. ואמרת אוכלה בשר כי תאווה נפשך לאכול בשר. תאווה. אבל זו תאווה מותרת. אבל זה לא שם יפה, תאווה. בעלי חיים לא כולם מותרים, רק כשרים. כי הם... יש להם טבע טוב יחס לאדם. כיסוי דם כסה את הדם, תתבייש מה שעשית. שחיטה, שזה לא יכאיב אותו ואת בנו, אכזרי מדי. שילוח הקן, אכזרי מדי. איסור חלב ודם, חלב ודם זה מותרות. בסדר, תאכל בשר אבל אל תגזים. שטנז, שטנז הצמר הוא גזל. הצמר
של בעל החיים הוא לא בשבילך, הוא בשבילו. זה לשונו באפיקים בנגב. גזל המשפט של הרכוש הולך הלוך ומתרשם באיסור שעטנז, לא הולך להתאים את חופש השימוש של הצמר הנאשק מהכבשה התאמה עם השימוש הרחב של הפשטן. לא, זה לא מאפיקים בנגב, זה תלילי אורות במאמר הריה. הנאשק מהכבשה התמימה התאמה עם השימוש הרחב של הפשטן. הלא הבא לו מעבודה קולטורית תרבותית שירה ונעימה. זה לא אותו דבר. פה אתה עובד קשה, אדמה, מגיע לך. פה למה אתה גוזל? עוד אמנם ידי החי במעלה קולטורית על ידי הרדיעה המוסרית עליונה על עתיד לבוא בעלי חיים יתעלו, יעשב עם כבש, נמרים וירבץ וכן הלאה, ולא יריב ולא שחיתו בכל הקודשי. יש מקום להשתתפות אידיאלית עם התכונה יותר מלאה, כבר תהיה לא נפלט ולא רחוקה. זה לא יהיה פלא שהבהמה אז לעתיד גם היא תהיה שותפה בעבודת השם. על כן כך לך בסכיחית, בסיסית לתחלת ולבגדי כהונה בחופש ורחבה תרבות צמר ופשטן דווקא. בגדי כהונה זה שטנז, אבנית זה שטנז, ופתיל צמר על בגד פשטן, כי זה עבודת השם. מה, ובהמות עובדות את השם? לא, בעתיד אותו עיקרון, בשר וחלב. חלב זה גזל. מה אתה גונב את החלב? זה בשביל העגל, בשביל השה. בשר זה רצח. זה לא אותו דבר, רצח וגזל, ודאי. זה לא טוב, זה לא טוב. עכשיו מאפיקים בנגב, זכויות בעלי חיים, כותרת שנייה רגש הצדק הטבעי, רחמי חז"ל. רבינו הקדוש נענש, עגל הובל לבית התביחה, ערק תחת כנפי רבי, אמר זיל, וכך נוצרת, והוא נענש. זה לא נכון, מותר לאכול, אבל תגיד וכך נוצרת. ברך אמר על כל מעשיו, לא הותר בשר לאדם הראשון. כן, למה היום יהיה מותר? זה נראה עוד מעט. היום אמרנו. עכשיו תתרכז לא להרוג בני אדם. אי אפשר הכל בבת אחת. אבל אי אפשר הכל בבת אחת. תפסת מרובה לא תפסת. אפשר להגיד למישהו שרוצח תערוג חלק ואל תערוג... לא, זה לא אותו דבר, חלק לא חלק. אי אפשר הכל. אז הוא אומר שני דברים. אדם הראשון אסור, לעתיד לבוא אסור, בינתיים אי אפשר, אתה תתפזר. אתה לא יודע שהרבה מנהלי מחנות השמדה היו צמחונים?
יודע, אז עזוב. כי רחמו, רחמו על בעלי החיים. מה? מה ישנה אדם, מה ישנה זה? אתם רצח, אתם אסור לעשות. זה מוסבר במקום אחר. בין היה, מעשר שני. עשיתי כוחון אשר ציוויתני. נו, בוודאי, עשיתי מה שיקרא וידוי מעשרות. בוודאי, כוחון אשר ציוויתני. שמירת סדרי החיובים. הוא יסוד גדול בשכלול הכלל והפרט המוסרי. וכמה ראוי הדבר שהיא קבע בו מסמרות חזקות. שהרי ישנם כמה חיובים מוסריים שכשיבואו בזמנם וכסדרם הם מביאים טובה גמורה ועליונה בעולם, וכשיבואו נעווה לב זכוכי הדעת לאוכלם פגע ולקדימם לפני זמנם, בשעה שאין הזמן או הדור ראו לכך, הרי הם מחריבים את העולם ומונים טובה רבה. לא לקפוץ. אתה, מי שקופץ הוא זכוח לב ואוכל פגע. עכשיו הוא אומר, למשל, יש באדם חיובים למשפחתו, ואחר כך לאמו, אחר כך לכל האדם אשר לבני אדמה, אחר כך גם לכל החי ביצור המרגיש וחייו וטובו. הנה, כשישמרו הדברים כסדרם, הם ערוכים לעלות את העולם כולו למעלתו עליונה וכו' וכו'. אסור לדלג מדרגות. הכל כפי הסדר. זה גם נקרא שוחד. אדם הוא אכזרי כלפי בני אדם, הוא מתנחם בזה שהוא חמוד כלפי בעלי החיים. ולכן מותר. אחר כך הוא מדבר על גזל. מה הוא אומר? רגע, רגע, אבל נמשיך לקרוא, כי אנחנו באמצע. וכן, אפיקים בנגב. הוא קודם מדיבר על כיסוי אדם, דילגנו. אני רק קורא את הכותרות. כיסוי דם. איסור החלב, דיברנו. כיסוי דם, שמו זה. הרבה מדבר על הכיסוי. חלב וסמר. השימוש בדברים שהם כענייניו הטבעיים של בעל החיים, אפילו בשעה שאין האדם נוטה על ידם את חייו מן העולם, כחלב הבהמה הנחלבת וסמרה של הגניזזת, הנה נזרע אור זרוע בתורה האלוקית שתצא צמחה בתור ההערה, ההערה השכלית היותר עדינה, שגם באלה יש צורך לרשמי הדרכה ורשמי מוסר יקרים, לאות שכל כך יוגרמים וקדושים ודינים ושלמים החיים, עד שההסתררות התירה באין כל רגשי משפט ומוסר וכו' וכו'. ראוי אמנם להכיר שאין כאן פגם מוסרי אם יוקח הצמר מהכבש, בשעה שגם לבעל הצמר הכבש עצמו יקל על ידי זה מסעו, ועל כל פנים לא יצר לו ולא יזיק לו. אדרבה, חם לו מדי, מכביד, מעולה, או לא אכפת לו, לא מפריע לו, לא יודע. אבל מגונה הוא כשנוטל אותו להנעתו, בשעה שהבעלים האמיתיים הטבעיים, הכבש עצמו, צריך לו. אז ראוי מצד ההערה השכלית, מושג ידוע, הערה שכלית, הערה תורית, חובות על בבות, להכיר הדבר בתור גזל משפט הבא רק מתגרת יד התקיף
על החלש. אותו דבר חלב. וכן הדין עם החלב הנחלב, ראו גם כן ניתן מקום שתצא במועדה הרשימה הראויה שיש יחס אומנם וכו'. רק הוא מדבר גדי וחלב אמו, איסור בשר וחלב, שטנז. הספר הזה שכתבתי שנקרא הסימכונות, הכל זה מאמרים של הרב קוק, אבל סידרתי אותם חצאי ושליש ורבע שורה, וזה מאוד מאוד מקל על ההבנה. זה לא אני המצאתי את השיטה הזאת, לא זוכר מי המציא, אולי זה כתוב בהקדמה. לא. מה? הרב בן ילון. מאמר הדור. כדי להקל על הבנת הקורא, ערכנו את דבריו בשורות קצרות, על פי חלוקה תחבירית פשוטה, שיטת השכתוב הדידקטי, יסודה הוא מפרופסור שין הרמתי. הוא פותחה על ידי הרב בנימין ואמונה אילון, ביחס לכתבי הרב קוק. שטנז, הצמר הוא נהוג בשימוש התלבושת האנושית לפי מצב ישראל בארצו, ברוב מרחוש הטבעי של בעל החיים, ולעומתו מן הצמחים הפשטן שדברי תנא דרבי ישמעאל, בגדים שנראו בתורה סתם אינם אלא צמר ופשטן. בשימוש הפשטן יוכל האדם גם לפי ההערה השכלית יותר שלמה, גם בעת ההופעה יותר עליונה של תכונת הצדק, להחיב בו חפצו ושימשו, כאשר יורר הטעם הטוב, טעמו הטוב וחושו האסתטי. הוא לעולם לא יוכל לבבו לנוקפו, לומר שיש בזה אבון אשר חטא, אבל אז זה בסדר. לגבי הפשטן, מה הבעיה? מעולה. אבל מופדל הוא ממנו מאוד הוא הצמר, שהוא נוטל מהחי. הוא כבר צריך לסייג והגבלה, מטעם ההערה השכלית, הנובעת מהצדק האלוקי, של הערת התורה, שלא ינטל מן החי, באופן של רשימת משפט לארץ, המצערו והמנבלו, עד כן חלילה להשקיף על הצמר ועל הפשטן בחוברת אחת בערך שיווי ויחס. וכדי להכשיר את הנטייה האנושית שיצאו יפה בזמנם, ישמשו הדרכת החוקים מסור בשר בחלב, מסור שטנז, צמר ופשטן יחדיו. ככה הוא מדבר על בגדי כהונה, שזה בסדר. הרב קוק לא היה צמחוני, אף על פי שחוקר אחד כתב שהוא היה צמחוני והוא לא אכל בשר. הוא לא אכל כלום, בתוך הכלום הוא לא אכל בשר, אבל כשהוא אכל הוא כן אכל בשר. הרב ציודה לא היה צמחוני, אבל שוב הוא לא אכל כלום, אבל שבת אכל בשר. הרב קוק אמר כשהיה צעיר הרב ציודו לא אכל בשר. להתרתן, אמר הרב קוק, אולי אשתו תלמד אותו לאכול בשר. לא, הוא קלקל אותה, גם היא לא אכל בשר. כתב לו הרב קוק, אני מצווה עליך לאכול בשר. אל תדלג מדרגות, אכל בשר. אני מצווה עליך ללמוד הלכות שחיטה. למד ללחוץ שירתה. אני מצווה עליך לשחוט, לא כל היום, פעם אחת.
זה מובא, כל הדברים האלה בספר שחר תשמעו, רבנו. הדרכות הרב קוק. בא בחורה, אמרה לרב קוק, לרב סיודה, בחיוך, אני צמחונית. ענה לה, גם היטלר וגם אייכמן. לא, לא התרגש מזה. אז לא, לא לדלג מדרגות. יש אדם הוא עוזר לכולם, אבל הוא לא עוזר למשפחתו. אז מה זה שווה? הדבר הזה. הוא מחייך לכולם, רק לא לאשתו. הוא נחמד יפה, חוץ מהוריו. אז זה מין שחיתות כזאת. עד כאן, חזון הצמחונות, מי שרוצה ללמוד את הכל, יעיין באפיקים בנגב, פלוס אוצרות הראייה, פלוס מאמרי הראייה, או בספר החמוד שלי, אני לא מוכר אותו, הוא שלי. כן, מה אתה רוצה? אתה רעב? לא, הרב אמן כזה שבספר היה כתוב שלא טוב להרבב כוח החי וכוח ה... אבל על זה לא דיברתי. לא, לא, אפשר לדבר על הכל. זה הסברה אחרת. עיין שם אוצרות הראייה. גם הרב ציודה, יש לו הסברה אחרת על אכילת בשר. אבל יכול להיות הרבה הסברות. מה? הרב אמר גם לפני זה שלכאורה, גם בלקחת חלב וכל הדברים האלה זה בעייתי, כי זה גזל. מה בעייתי? שלקחת חלב או צמר. החלב והצמר זה גזל, כן. והרב אמר שנגיד פירות זה אפשרי, כי אתה עובד קשה באדמה ואז אתה יכול לאכול. כן, נכון. מה לכאורה, זה רק מי שעובד קשה באדמה שיכול לקחת את זה? מישהו שמוציא איזה פרדס טבעי שאף אחד נטע אותו, ועכשיו זה יהיה אסור לאכול אותו? איפה כתוב, הוא לא גוזל אף אחד? הרב אמר שפירות מותר, כי אתה מבקשת אדמה. אז אתה לא נטעת, מישהו אחר נטע, מה זה משנה? אם אף אחד נטע, אף אחד עבד על זה. זה לא שאף אחד לא נטע. מישהו אחר עשה, אז הוא מרשה לך, ומה שאתה נוטע, האחרים, זה לא קשה. זה בא פירות טבעיים, פירות טבעיים, שמגיעים לבד. לא משנה, אתה לא גוזל אף אחד. על פי רוב, הפשטן הוא פרי של עבודה. הוא לא צומח ככה, הפשטן, בטבע. עבודה קשה, והקושים וכו', כן. למשל אמר שאתה קוצים דרגות, בדרך כלל זה בדברים חיוביים, בדברים שליליים פשוט לא עושים, אלא אם כן כל העניין של הצמחונות זה לא מצד הבהמה, לא מצד החיה, אלא מצד האדם, כלומר, מצד הבהמה לא אכפת לי ממנה, אלא מצדים מה זה גורם לי. לא, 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 אני מבין, זה נקרא שיטה חינוכית. כשמובד ברמב"ן, אבל זה לא מה שאנחנו אומרים. אומרים באופן מוחלט, צריך יחס אל בעלי החיים, אבל קודם לגמור עם האדם, קודם, וזו עבודה קשה מאוד. בינתיים העולם הוא מלא רצח על ימין ועל שמאל. אז עזוב, אי אפשר, תפסת מרובה לא תפסת. אנא לא לשאול אותה שאלה יותר משלוש פעמים. מצד בעלי חיים או מצד הבני אדם? מה פירוש צער בעלי חיים? כלומר, מצד שהם מצטערים, מצד שאנחנו לא רוצים... הם מצטערים, אבל אי אפשר לדלג מדרגות. אבל הרב צבי יהודה באופן פרטי, זה לא שהוא היה איזשהו חשש שהוא יהיה לו מוסרי לבני אדם. התורה היא כללית, היא לא פרטית. אם אדם רוצה להיות צמחוני, שיהיה צמחוני. אבל תמיד יש חשש בזה. והרב הנזיר היה צמחוני, לא? הרב הנזיר היה צמחוני. הרב הנזיר היה מיוחד. לא אמרנו שאסור להיות צמחוני. תיאבון. נשאר בשר. האם עדיף ללמוד בשקט או בקול רם? בפועל, רוב רובם לומדים פה בקולי קולות, לפעמים אין ברירה. אם אני לא אצעק, השני לא ישמע. אז אני צועק, אז גם אחר צועק. אז יש פה צעקות שאי אפשר לתאר. אין ברירה.
אבל יש גם בצעקה מרכיבים פסיכולוגיים. אדם חושב שאם הוא צועק זה יותר משכנע, אין לזה שום קשר. כמו שאחד בא לרב ציודה לצעק, זה עושה מה, כלומר הצעקות שלך לא מפחידות אותי. ב' אדם הוא רחוק, צועקים זה בסדר גמור. אדם שהוא רחוק נפשית גם צועקים, נחקרים פסיכולוגיים. אם זה אדם קרוב נפשית, אני לוחש אליו בדינות. הסבר פסיכולוגי שלישי, ריק פנימי. מי שיש לו ריק פנימי, הוא אוהב לצעוק, לעשות רושם שהוא נמצא. עושים דוגמה? חוב הגי. וענדבל הסלחה בי. ומה זה? דברי חכמים. בנחת נשמע. רמב"ם הלכות דעות, אל תהיה צועק כמו בהמה בשוק. אליהו הנביא, לא ברוח, לא ברעש השם, כי כל דממה דקה. כמובן לפעמים אדם מתפעל מאוד וצועק, אבל אי אפשר להתפעל נונסטופ 8 שעות. ניסיון חברתי שעשו בהרבה מקומות, אם רוצים, שעה אחת ביום לומדים בשקט, שעה ביום, נגיד מ9 עד 10, לא משנה, לומדים כולם בשקט, רואים אם זה פועל או לא פועל. אם זה לא פועל, אחרי כמה ניסיונות, עזוב. אם זה פועל, אפשר להמשיך. במיוחד שפה האקוסטיקה היא לא טובה, אי אפשר לתקן אותה. אני חושב, מקווה שבישיבה יהיה אקוסטיקה טובה. מה לגבי לימוד בקול לא לצעוק? לדבר את מה שאתה... כן, ודאי. זה בסוגיה של לימוד תורה. זה ברוריה. היה תלמיד לומד מלחש. היא אמרה, לא, תשמיע. גם ההבנה יותר... כן, לדבר, זה... גם להתפלל, גם לא להתפלל בצעקות, אבל שיהיו אוזניך שומעות מה שיש בפיך. אבל זה, גם הרמב"ם מביא את זה, שמי שמדבר על חברו בשקט מופרז, זה גאווה. אתה רוצה לדעת מה אני... תתאמצו להבין אותי, כי אני חשוב. אתה לא להיות קיצוני בזה, לא קיצוני בזה. אז אפשר לעשות ניסוי חברתי מעניין, ושעה נראה, נלמד כולנו בשקט, נגיד מ9 עד 10, ונראה מה קורה. האם נבין את הגמרא? לא נבין, נראה. מעניין, לא חשבתם על זה. מה זה ריתחה דאורייתא? ריתחה דאורייתא, אבל זה, א', זה יוצא דופן. עכשיו הריתחה זה לא חייב להיות בצעקות, אלא זה בסוגיה, שבת, אורייתא כריתחה, התורה רותחת בו. אז הוא מדבר בצורה תקיפה, אבל זה לא חייב להיות בצעקות. וגם אמרנו קודם, הכלל לדבר בשקט. לפעמים מדברים בקול, אין בזה איסור, אבל אם זה תמיד בבעיה. בנמל סאות'המפטון בדרום אנגליה יש דוקרים, סבלי ספינות, וצועקים מהספינה למטה בצעקות נוראות, אחרת לא שומעים, אין בעיה. אבל פה זה לא סאות'המפטון וזה לא נמל,
וזה לא אנגליה, ברוך השם, ואתה לא סבל דוקר, לכן אין צורך, רק העיקר ששומעים. יש איזה טענה אולי ש... רגע, דבר, דבר בשקט. יש איזה טענה שכאילו אדם צועק או מתוך חיבור ללימוד או מתוך שזה יחבר אותו, כלומר אם הוא ידבר כזה בשקט כמו פרופסור אז הוא זה כזה, יהיה כזה... זה לא מחייה, זה לא... זה לא... הוא לא קשור לזה, זה לא... אתה אומר שהצעקה מחברת את האדם ללימוד. אין מחקרים שמוכיחים את זה. כל גדולי עולם הגאונים למדו בשקט, בלי צעקות. רוצים דוגמאות? הרב צרויה, הרב צוברי, הרב דוד כהן, הרב אברהם צוהר, הרב זה. הם לומדים בשקט. ואתה רואה שהם בכל זאת יודעים משהו. זה לא מובן, זה הדבר הזה. זה לא נכון. שאם אדם צועק, אלא במקום להתעמק ולאהוב, למסור את הנפש, הוא חושב שזה די חובה על ידי צעקות. אבל יש רבנים שצעקו. מה? יש גם רבנים שצעקו בלימוד. יש רבנים שצעקו בלימוד. אנחנו אמרנו, זה לא דבר נשלל. הבעיה שזה מביא הסלמה, שבסוף אדם חייב לצעוק, אחרת הוא לא שומע את החברותה. אז צועקים עוד יותר, עוד יותר, עוד יותר. אם אדם הוא לבד במדבר והוא צועק, מה הבעיה? אבל פה זה בית מדרש קטן, גם בית מדרש גדול לפעמים. הקיצור, לא אמרתי שאסור לצעוק, אמרתי לעשות ניסוי. ניסוי זה תמיד מעניין. יש לך רעיון משוגע ואתה רוצה תקציב, תגיד למשרד החינוך זה ניסוי, אז תקבל תקציב. אני ממנה אותך ללכת למשרד החינוך, ניסוי, לא צועקים, 9-10 יבואו פרופסורים ויסתכלו, אנחנו נרוויח המון כסף, המון דולר, סטרלי, איבן פזטס, כדי שנוכל ללמוד את הישיבה. ננסה. מה אתה מפסיד בדבר הזה? היה ניסוי בבית אבות, שאנשים כיתרו כל הזמן. באמת קשה להיות זקן. עשו ניסוי. שעה ביום אתם רק מדברים דברים טובים שיש פה, מסכן ביניהם, יפסיקו לקטר. הרבה נשים לרפואת חברה עושות ניסוי, לא מדברות לשון הרע שעה, מסכן ביניהם, בסוף לא מדברות שעה כל היום. זה לא אני המצאתי, שיטת הניסוי. טוב, עד כאן דברי תורה מעניינים.